אוקיי, טוב. פרשה קצרה יש בסוף הפרשה שלנו. כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי ממך ולא רחוקיי, לא בשמיים היא למור, מי יעלה לנו השמיים ויקחה לנו להשמענו אותה ונעשנה, לא מעבר לים היא למור, מי יעבור לנו לעבר הים ויקחה לנו ושמענו אותה ונעשנה, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. על מה מדברת הפרשה הזאת? ישנה מחלוקת בראשונים. ישנה הדעה שהפרשה הזאת מדברת על מצוות התשובה, וישנה דעה שהפרשה הזאת מדברת על התורה. מי שאומר שהפרשה הזאת מדברת על המצווה זה הרבן, סומך את דבריו על הפסוק שנאמר לפני זה. כי תשמע בכל השם אלוהיך, ושמור מצוותיו וחוקותיו, הכתובה בספר התורה הזה, כי תשוב אל השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך. ואז כתוב מיד אחרי זה, כי המצווה הזאת, משמע שזה מתייחס לפסוק הקודם למצוות התשובה. אבל רבים אומרים על כל התורה, כותב הרמב"ן, טעם כי המצווה הזאת על כל התורה כולה, והנכון, כי על כל התורה יאמר כל המצווה שאחרי מצווך היום, אבל המצווה הזאת על התשובה הנזכרת, שבאותה לבביך ושבת עד השם אלוהיך מצווה, שיצווה אותנו לעסוק. אם כן, לפי הרמב"ן, פה נמצאת מצוות התשובה. המצווה הזאת זה מצוות התשובה. התורה קוראת לה מצווה, לשוב אל השם. והתורה בשלושה פסוקים אומרת דבר אחד על התשובה, שהיא קלה. היא קלה במובן, לא במובן הנפשי של ההחלטה הפנימית של האדם, שהתגברות על היצר, לא זאת הכוונה. קלה, הכוונה שאין בה דרישות מעבר לאדם עצמו. אנחנו יודעים, קודם כל מהתנ"ך עצמו, ישנם פסוקים וביטויים שאומרים, הירצה ברבבות אלפי נחלי שמן ועולות, כלומר, הנביא ישעיהו אומר, מה הקדוש ברוך הוא רוצה שנביא לו? אלפים של עגלים, של שמן וכן הלאה. לא, אגיד לך אדם מה טוב, מה השם דורש ממעקים, לעשות משפט, אוהבת חסד ועצמי הלכת עם אלוהיך. אנחנו אומרים בהפטרה הזאת של יום כיפור, את הדרישות שהקדוש ברוך הוא דורש מהאדם. היה עולה על הדעה, שאדם שמרד באשר, אדם שחטא באשר, צריך לעשות פעולה מאוד קשה, סגפנית, נרחבת. והאמת, שמי שמעניין בספר הרוקח ובכל הספרים שבאים אחריו, מונה רשימה של פעולות שאדם צריך לעשות כדי לחזור בתשובה על עבירות שונות. ומי שיראה את זה באמת ייבהל על עבירה כזאת, 300 תעניות, 400 תעניות, על עבירה כזאת, רשימה, ובאמת כמה וכמה מהפוסקים הגדולים, ששאלו אותם, היו עונים לפי מה שכתוב שם ברשימה. נודע ביהודה אחד ששאל אותו, אמר לו, עשרות שנים תאכל רק לחם ומים וכן הלאה. סגופים מאוד מאוד קשים. והיה מקובל, כפי שמסילת ישרים אומר בהקדמה שלו, שבעלי תשובה היו נוהגים גלגולי שלג ודברים מאוד קשים. ברור שהתורה פה רוצה להוציא מזה. ולהגיד, לא, הדברים האלה לא הכרחיים לתשובה. מה שהשם דורש מאדם בתשובה, זה קיים אצלו, פיך ולבבך. הדרישה מאדם היא לא קורבנות, היא לא רבבות נחלי שמן, היא לא פיצוי כספי גדול, היא לא סיגופים, היא לא תעניות. קרוב אליך הדבר מאוד, מאוד, זה קל מאוד, לא בשמיים ולא מעבר הים. בפיך ולא יוכל לעשות. כן,
הדבר שהתורה בחרה לדבר על מצוות התשובה מכל הדברים, זה את קלות התשובה. שבקלות אפשר לעשות את זה. זאת אומרת, לתת לאדם ביטחון, לתת לו הבטחה, ביטחון, שהוא יכול לעשות את זה. זה לא הדבר, זהו, אני שקעתי במחד, שקעתי באבן מצולה, אין לי סיכוי להשתחרר מזה, אין לי סיכוי לצאת מזה, ואז כמובן הצעד השני הוא, אם בין כך כבר אתה חוטא, אז תהנה לפחות מהחיים, בין כך עולם הבא אין לך, אז תהנה לפחות מהעולם הזה, זאת הצעת יצר. וכנגד זה התורה צועקת, לא בשמיים ולא מעבר לים, בפיך ובמחה לעשות. אני אומר שוב, אין הכוונה שהתשובה קלה מבחינה נפשית, כוונה שהיא קלה, שהיא לא זקוקה לאמצעים אחרים מעבר למה שיש לך. הפה והלב. אמנם הפה והלב הם לא דברים קלים כפי שנראה, אבל לא צריכים בשבילם לגייס כוחות שלא נמצאים אצלך. בפיך זה הווידוי. בלבבך זה החרטה, הקבלה על העתיד. לכאורה זה דבר קל מאוד. אדם אומר, חטאתי, עוויתי, פשעתי, אז הוא קיים את מצוות התשובה. ובאמת, ראינו בקידושין עוד יותר. אם אדם מקדש אישה על מנת שהוא צדיק גמור, הוא רשע גמור, האישה צריכה גט. למה? שמה יבהר בתשובה. רואים שאפילו הרהור, מבחינה הלכתית, יכול להחשיב אותו בתשובה. אליעזר בן יהודה, היה נכנס מדי פעם לרב קוק, לשאול אותו על מילים בש"ס, במדרשים, בזוהר, כשהוא היה ממציא מילים חדשות. ופעם הוא בא אליו ושאל אותו כמה מילים, הוא ענה לו, וכשהוא יצא, אז הרב קוק אמר לו, אליעזר, אולי הגיע הזמן לחזור. אז הוא אמר לו, אולי. אחרי כמה שעות הוא נפטר. אז הרב קוק אומר שהוא נפטר מהרהורי תשובה. הסמך הגמרא הזאת, מה הזאת אומר? שאפילו אדם יראה תשובה בליבו, זה מספיק. ואי אפשר לבוא ולהגיד שזה אמירה דרשנית, זה אמירה של עידוד, כי הרי זה הלכה. האישה מקודשת, צריכה גט על סמך זה. כלומר, זו אמירה הלכתית, שאם הוא יראה בתשובה, הוא כבר יכול להרשב צדיק גמור. זה פלא, קלות התשובה. בפיך ובלבבך, והוא יכול להיות צדיק גמור. והקלות הזאת של התשובה, אפילו בהרהור, היא רמוזה בפרשה שלפנינו. לעומת זאת, כפי שאמרתי, אנחנו יודעים שלפעמים צריך תנאים מאוד קשים לתשובה. אנחנו יודעים שהגמרא אומרת, אשרי איש, אשרי מי שעושה תשובה כשהוא איש, כשהוא בכוחו, לא כשהוא זקן ואין לו כבר את הכוחות התוססים שהיו לו כשהוא צעיר, כוחות היצר. אז רואים שיש תנאים, יש איזוהי תשובה גמורה שראה באותו מקום, באותה אישה, באותה שעה, והצליח ולא נכשל. אז זה לא יראו, זה דבר רציני מאוד, מבחן קשה מאוד. יש לנו, כפי שאמרתי, בשערי תשובה, עשרות של כללים לתשובה, בכי, והמספד, והתענית, והצער, והיגון, וכל מה ששערי תשובה מונה בשער הראשון. אז איך מיישבים את שני הדברים האלה בערך? הרב קוק התייחס לזה בראות התשובה, אבל כבר לפניו רבן יונה התייחס לזה בשערי תשובה. הרב קוק כותב מצד אחד התשובה קלה יותר מכל דבר, הרהור תשובה מספיק, פיך ובלבבך. מצד שני, התשובה יכולה להיות קשה מאוד. רבן יונה עמד על זה, והתשובה שלו, שהתשובה דומה לכביסה, כיבוס. הוא אומר, יש סוגים שונים של כיבוס. יש בחור ישיבה שהחומצה שלו התלכלכה, כניס אותה למים רותחים, משפשף קצת, עולב, אחר הוא לובש אותה. אבל אדם נכבד שהחליפה שלו יש לו כתב, שולח אותה לניקוי יבש, עובדים עליה וכן הלאה. מה ההבדל? יש רמות של כביסה. יש כביסה שמעבירה את הכתב.
ויש כביסה שמחזירה את הבגד להיות חדש כמו שהוא היה. אומר רבנו יונה, אותו דבר בתשובה. יש רמות שונות של תשובה, לא כל הרמות אותו דבר. אבל הוא מדגיש שם, כל תשובה מתקבל. אפילו הדרגה הנמוכה ביותר, הקלה ביותר, הפשוטה, אפילו אדם כל ימיו עבר עבירות חמורות וקשות, ורגע לפני המיטה שלו הוא ירר בתשובה, כבר זה נקרא תשובה. למרות שעכשיו הוא לא יכול לעשות את העבירות, הוא בבית חולים, הוא בא למכשירים, וזה, לא משנה, זה מתקבל. אפילו שאדם שב רק בעת צרה, כשקשה לו, כשיש לו בעיות, רק אז הוא שב שם, זה מתקבל. אפילו שאדם רק בליבו ובפיו חזר. אלא שיש הבדל בין לחזור בתשובה שהתכפר לך עבור, לבין לחזור למצב שהיית בו קודם. התשובה יכולה לא רק לכפר את העבור, לא רק לחבס את הקטר. היא יכולה לחדש ימינו כקדם, להחזיר אותך למצב הראשון. דוד המלך אומר במזמור התשובה, השיבה לי ששון ישעך. אחרי שהוא חטא, הוא ביקש שלא רק יתכפר לו אחרי. זה השם סלח לו. אבל הוא ביקש שיחזור לרוח הקודש. השיבה לי ששון ישעך ברוח נדיבה, תשמחני, הוא רוצה לחזור לאהבת השם כמו שהיה לפני אחרי. זה דרגה מאוד גבוהה, אומר רבן יונה. שזה צריך הרבה עבודה והרבה תנאים. כלומר, תשובה מצד אחד היא קלה מאוד, שבפעולה אחת אדם יכול להשיג את הכפרה. אבל מצד שני היא קשה מאוד, כדי להגיע לרמה של התחדשות, של חזרה למה שהיה קודם, חזרה השיבה לי ששון ישעך לשמחה שלו, לטהרה, לששון שלו, פה צריך יותר פעולות מאשר קירור בתשובה. אמרנו בתחילת דברים, שכשאני אומר שהתשובה קלה, הכוונה שהיא לא צריכה דברים מעבר לך, לא בשמיים, לא מעבר היה. אבל זה לא אומר שזה קל. הווידוי שהתורה דורשת בפה הוא דבר קשה. למה לנו זה לא קשה? כי אנחנו מתוודים באלף בית, ישבנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו, דברים שלא עשינו, אנחנו חושבים שלא עשינו, אז זה קל לנו. אבל אדם ינסה להגיד בפה עבירה שהוא עבר אותה. עשיתי כך וכך ונראה כמה זה קשה. זה קשה. למה זה קשה? קשה לאדם להודות בפיו שהוא עבר עבירה כל כך מכוערת. הוא רוצה להטמיע את זה בלב, הוא רוצה להשכיח את זה, הוא רוצה להכניס את זה בתת הכרה. הוא לא מוכן להגיד בפה, כן, חטאתי כך וכך עשיתי. כך וכך עשיתי. ולא את א' ב', אלא את העבירה שבאמת הוא עשה. וזה קשה. זה קשה, אבל זה הכרחי. זה הכרחי בדיוק כמו שפסיכולוג דורש מהמטופל שלו להעלות בפה, לספר, ולא להדחיק את מה שהיה לו, כי אנחנו יודעים היום בתורת הנפש, שההדחקה לא מועילה. להפך, דווקא כשאדם מספר, זה מועיל. בדיוק אותו דבר בתשובה, זה חוכמת הנפש, בפיך, להתוודות, לספר מה שעשית. וכמובן שבלבבך, חרטה היא גם לא דבר קל. אבל יותר ממנה, קשה הקבלה לעתיד. חרטה קורית לנו הרבה שאנחנו מתחרטים. אבל לתכנן את העתיד באופן שלא נחזור על זה, זה הרבה יותר קשה לנו. אז כשאנחנו מדברים על קלות התשובה, זה מבחינה שלא צריך ללכת מעבר הים, לא צריך בפיך ובמוכה לעשות. לפני כמה שנים אני פירשתי עוד פירוש, מה זה בפיך ובמוכה לעשותו? כלומר, שאתה לא נדרש להיות אדם אחר, אתה נדרש להיות אתה. הרמב״ם כותב שבעל תשובה אמיתי, גדול, משנה את שמו, משנה את מקומו, זה לא אני, אני מישהו אחר. אני מישהו אחר מבחינה חיצונית, אבל בפיך ובמבחה, אתה בתוך תוכך אתה איש טוב, בתוך תוכך אתה איש ישר. אתה לא נדרש להיות איש אחר, אתה נדרש לחזור לעצמך, אתה נדרש לגלות את עצמך, בפיך ובמבחה לעשותו, לקרוב אליך הדבר מאוד, לקרוב אליך להיות אשתו. זה לא צריך בשביל זה להיות מישהו חדש כדי להיות אשתו.
אתה בטבעך, ביסודך, אתה איש טוב. אתה נכשלת, אתה טעית, אבל זה קרוב אליך. הרצון להיות טוב הוא קרוב לכל אדם. כל אדם יודע איך בתפילת נעילה או במצוי יום כיפור הוא מרגיש מרומם, נשגב, טהור, שמח. למה? כי הוא מרגיש שהוא חזר לעצמו, שהוא חזר ליסודות שלו. קרוב אליך הדבר מאוד, מאוד, מאוד. זה אתה, זה אתה שלך. אתה חוזר לאני שלך. אתה חוזר לעצמך, קרוב, אתה לא הולך להיות איש אחר, איש חדש. אתה בסך הכל מסיר את החציצות, את הסיבוכים, את הקשיים, וחוזר לעצמך, לכן זה קרוב אליך, זה לא רחוק. זה לפי הרמב"ן שפרש את הפרשה על מצוות התשובה. אבל הרמב"ן אומר שנכון גם לומר על כל התורה. אם זה על כל התורה, אז גם פה יש פה אמירה מאוד מאוד חשובה על הקלות של לימוד תורה ושמירת המצווה. בדיוק כמו שאמרנו בתשובה. אמרנו זה קל מאוד וזה קשה מאוד, גם בתורה. זה קל מאוד, אבל כמובן זה קשה מאוד. מה פירוש? למדנו במסכת סוכה שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מביא את יצר הרע ושוחט אותו, והצדיקים בוכים והרשעים בוכים. הצדיקים נראה להם כהר גבוה, אומרים איך עברנו הר גבוה כזה. הרשעים נראה להם כחוט השערה, אומרים איך לא עברנו חוט השערה. מה הפשט בגמרא? זה חוט השערה או זה הר גבוה? התשובה היא, הרשע נכשל בניסיון הראשון. הניסיון הראשון הוא חוט השערה. הוא אומר רק הייתי מנצח את זה. אבל אחרי שהוא מנצח, זה היה לו עוד ניסיון כחוט השערה, היה עוד ניסיון, עד שבסוף החיים יש לו הר גבוה. אז הרשע שנכשל כבר בפעם הראשונה, הוא נכשל בחוט השערה, הוא לא מבין איך הוא לא עבר את זה. הצדיק שכל החיים הצליח, הוא עבר הר גבוה. לא דבר בלימוד. כשאדם לומד, אז זה קל מאוד, לא בשמיים, לא מעבר הים, תפתח את הספר ותלמד את התורה ותקיים אותה, זה דבר קל. לא צריך בשביל זה אף אחד, לא צריך לעלות מעבר לשמיים ולא מעבר. זה כתוב, כתוב בספר, תקרא, תבין, תלמד, ותדע לעשות, זה לא קשה. אבל כשאתה מתחיל ללמוד, אתה צריך ללמוד עוד ועוד, יש פירושים, יש קושיות, יש תירוצים, וזה הר גבוה. אבל בעצם מה שהתורה אומרת, שלהגיע לתורה זה לא בשמיים, זה לא דבר בלתי אפשרי. שמעתי פעם אחד חכמי המוסר מסביר, ראשי אומר לא בשמיים, אני מביא דברי חכמים, שאם הייתה בשמיים היית צריך לעלות אליה, אבל היא לא בשמיים. איך נעלה בשמיים? מראה שהיית צריך לעשות סולמות ולעלות. איך נעלה אל השמיים? מה הפירוט? שמעתי אחד חכמי המוסר שראשי מתכוון, אם התורה הייתה בשמיים, כנראה שאפשר להגיע לשמיים, אחרת היא לא הייתה בשמיים. היינו צריכים לדעת שאפשר להגיע, אם ניתנה לנו התורה, סימן שאנחנו יכולים לקיים אותה. הראיה, אני אביא לכם ראיה, מוחצת. אי אפשר לענות עליה. באשת יפת תואר, דיברה התורה כנגד יצר הרע. למה? היא ראתה שהחייל הזה לא יחזיק מעמד, חלילה יבוא לאנוס את הבחורה הזאת, עדיף שיקח אותה הביתה, יגייר אותה, חודש ויהיה תהליך, עדיף. למה? דיברה התורה כנגד יצר הרע. כאילו אין ברירה, מוכרחים פה לחפש דרך הכי קלה. משמע, שבשאר המצוות, שהתורה לא נתנה דרך אחרת, אדם יכול לעמוד. כעובדה, שאיפה שהוא לא יכול לעמוד, התורה נתנה לו פתרון. סימן שבשאר המצוות, אדם יכול לעמוד, לא בשמיים, לא מעבר לים, לא צריך להיות, מי יכול לשמוע את כל התורה הזאת? זה לא כל כך מסובך כמו שמציגים את זה. אדם שלומד, כל יום הלכה, כל יום שתי הלכות, הוא יודע מה, יש אנשים רבים, בבית כנסת, הייתי שם רב בקריית יובל, היו לפני 50 שנה, אנשים שלא ידעו לקרוא, לא ידעו לקרוא, והיום כשאני בא לשם לתת שיעור, הם יודעים הלכות יותר ממני, הם מלמדים אותי, אני לא יודע, אומרים לי, זה הלכה ככה, הלכה ככה, הלכה ככה, הלכות שבת, למה? כי כל יום הם למדו בין מלכה למערים, 4-5 הלכות, 50 שנה, הם יודעים, בסוף יודעים. אנחנו לומדים בישיבה, הם לומדים הלכות, הם יודעים, אז יודעים יותר ממני. למה? כי הם למדו, ולא בשמיים, ולא מעבר לימי,
אדם שלומד יודע, זה לא, מתארים את הקשיים בצורה מופרזת. זה לא דבר כל כך קשה, זה לא דבר בלתי אפשרי. כל הספרים היום מתורגמים, הכל בעברית קלה, פתחו את כל ראשי התיבות, אני רואה בחורים בשיעור א', שאפילו א', למד, לא יודעים לפתוח. למה? כי הם רגילים, הכל פתוח, אין ראשי תיבות, אין שום דבר, אין קיצורים, הכל ברור, הדיו יפה, הדפוס יפה, הכל קל. קרוב אליך הדבר מאוד, זה לא קשה. שתי הטענות האלה, גם על התשובה וגם על התורה, הן גם מחייבות מאוד. כי אם זה כל כך קל לעשות תשובה, אפילו בהירות תשובה, ואדם לא עושה, זה חמור מאוד, כי הוא לא יוכל להסתתר תחת הטענה. אני לא יכול לצום 300 טעניות, לא יכול, לא מסוגל. אני לא יכול להביא 300 אלים לבית המקדש. אין לי את הכוחות ללכת מעבר לים ולחפש רב שיחזיר אותי בתשובה. אז הוא יכול להסתתר תחת הטענות, אבל אין טענות, קרוב אליך הדבר מאוד. בסך הכל אתה צריך להתחרט ולהתוודות, זה הכל. אתה יכול להסתתר אחרי שום טענה שלא יכולת לעשות את זה. ולכן הקלות של התשובה גם מהווה תביעה מאוד מאוד חמורה על מי שלא מנצל אותה, כפי שרבנו יונה אומר בשער א'. כיוון שזה כל כך קל, אז אם אתה לא מנצל את זה, אז זה חמור מאוד. אומרים פעם חסידים, היו אומרים שכידוע בישיבה לא עושים את זה, כי מתפללים שחרית ספרדית, אבל בשחרית האשכנזית החזן מתחיל המלך. אז אתמול כשדיברנו על התפילה המשולבת, אז אמרו כמה חסר עליהם המלך. אז היה אדמור אחד שהזמינו אותו להיות שליח ציבור, אמר, המלך, יש מנגינה מיוחדת, מרוממת כזאת, מתעלף. הוא אומר, למה אתה מתעלף? והגמרא בגיטין אומרת שרבן יוחנן מזכאי יצא לאספוסיאנוס, אמר לוויבה, ויבה ביוונית זה כתוב שם, אחר כך תרגמו את זה, שלמה הלך מלכה, זה לא הנוסחה האמיתית, הוא אמר לו ביוונית. אמר לו, שלום עליך המלך. אז אמר לו, אתה חייב מיטה, שתי מיטות. א', אני לא מלך. וב', אם אני מלך, למה לא באת עד עכשיו? אז הוא אומר, כשאמרתי בראש השנה המלך, אמרתי, בטח שואלים אותי את השאלה השנייה, אם אני מלך, למה לא באת עד עכשיו? אמר, רק עכשיו נזכרת שאני מלך. אם מלכה אנה, עדשת, מה לא עתיד? אם אני המלך, למה? עד שחרית של ראש השנה לא באת אליי, למה רק עכשיו אתה נזכר שאני המלך? אז זה שהתשובה היא קלה, היא גם לכן מחייבת. אותו דבר התורה. זה שהתורה היא קלה, היא לא דורשת לעלות לשמיים, היא לא דורשת מעבר לים. קח לארון, תוציא ספר ותלמד. ולא, אין פה דרישות שאתה לא יכול לעמוד בהן. אז זה גם מחייב, שכל אדם חייב את תלמוד תורה. בין זקן, בין צעיר, בין בעל איסורים, בין בעל אישה ובנים, אומר הרמב״ם. למה? כי זה קל. לפיך ולכה לעשותו. פעם החפץ חיים פגש בעל עגלה. אמר לו, אתה לומד כשאתה נוסע בעגלה? אמר לו, אני לא יודע ללמוד. גמרא לא למדתי אף פעם. משנה לא למדתי. חומש לא למדתי. כלום, לא יודע כלום. אז הוא אמר לו, חפץ חיים, מה אתה עושה בבוקר? אמר לו, בבוקר אני קם, אני נותן ידע, מה אתה עושה אחר כך? אני אומר בקוד שמה, אחר כך אני מתחיל להתפלל, ואחר כך אני עושה כך וכך. הוא אומר לו, הנה, אמרת עכשיו שולחן ערוך, מסימן א' עד סימן ל'. תחזור על זה כל יום, אז יהיה לך תלמוד תורה. אמרת מה אדם צריך לעשות בבוקר, זה מה שכתוב בסימנים הראשונים של שולחן ערוך, אני לא אומר אתה אומר שאתה לא יודע. זה התורה, וקל, קל מאוד, מביך, אני אוכל לעשות תורה. אתה יכול ללמוד. אז ממילא גם האחריות עצומה. כיוון שזה כל כך קל, כיוון שאדם בא בבית, בחופש, שוכב על המיטה, אין לו מה לעשות, מה יותר קל? לקחת חומש, לקחת משניות, ללמוד כמה משניות, ללמוד פרק ותהילים, להבין אותו, לפרש אותו. אחר כך הוא מתעורר, בהתחלה אין לו חשק להושיט את היד, להביא את הספר. כשהוא התחיל, יראה פירוש אחד, פתאום הוא יתעורר בו החשק לראות עוד פירוש, לראות עוד פרק, עוד פסוק, זה קל. אז כיוון שזה קל, זה מחייר. אז זה מחייר. אז בין אם הפרשה היא על התורה, ובין אם על התשובה, הדגש שלה הוא
על הקלות, אני אומר שוב, קלות לא במובן הנפשי, קלות במובן שלא צריך לגייס כוחות שאין לך בשביל התשובה ולא בשביל התורה. לא לנסוע מעבר הים, לא לעלות השמיימה, אפשר בפיך ואוכל. זה נמצא בך, זה קרוב אליך, זה קרוב אליך מאוד, ואתה יכול להגיע לזה בקלות. שבת שלום וברכה.